בשנת תאבריש צדיק, 1930, זקן הדור, שהוא בן 90, שכולכם שמעתם את שמעו, החפץ חיים, אמר שמלחמת גוג ומגוג תהיה שלושה חלקים. החלק הראשון, מלחמת העולם הראשונה, הוא דיבר על זה כבר מלחמת העולם הראשונה, וכל זה רזה עוד פעם. החריד את כל העולם. המלחמת העולם השנייה תהיה חמורה בהרבה, עד שמלחמת העולם הראשונה תהיה ביחס אליה כמשחק ילדים. בשנת תאבריש צדיק א', אנחנו נמצאים מספירה לאחור. בכ"א בתשרי בהושענא רבה, שהוא יום דין כידוע לכולכם יום דין רבה, נכנסים הנאצים בפעם ראשונה ברוב גדול לפרלמנט הגרמני. הספר של היטלר יימח שמו היה ידוע, היה מפורסם. זה תורגם עכשיו לעברית, המיין קאמפף. הווה אומר, מה הנאצים רוצים לעשות הם לא שמרו בסוד. הידוע. אם כן, היהודים היו צריכים לראות את הרמזור נדלק באדום ולבלום. לבלום פירושו להבין שהקדוש ברוך הוא מאותת. כשאדם נוסע בכביש ושוטר מאותת לו לעצור, הוא חייב לעצור. אם לא, הוא ישלם על זה אחר כך מחיר יקר. יפתחו מרדף אחריו ואז הוא ישלם חשבון יקר. הקדוש ברוך הוא, כל דודי דופק. שוב הישראל עד השם אלוקיך כי חשלת בעווניך. נוסעים הלאה. נוסעים הלאה. שנת 32. הם מתגברים. החפץ חיים שכבר מאוד מבוגר מזהיר, רבותיי. יש לי עדות. עדות כתובה של תלמיד הישיבה שהיה נוכח אתנו בשבת שהוא דיבר על זה. הוא אומר, אני כולי רועד, אני כולי מזדעזע, אני רואה שבקרוב ילכו כאן נהרות של דם. האמצעי היחיד למנוע זאת זו רק חזרה בתשובה של עם ישראל. אני מוכן ללכת מדלת לדלת, אמר הזקן. אבל זה לא קרה. העגלה המשיכה לדרדר הלאה. מתוך שנאת חינם של כולם נגד כולם, שנאת החילם הלכה וגברה בכל הפלגים. שלושים לינואר 33, ג' בשבט פרשת בו, היטלר יימח שמו מתמנה לראש ממשלת גרמניה, דבר שאיש לא חלם ולא צפה. דבר שאין לו אח ורע בתולדות האנושות. יוצאים כל הזמן ביוגרפיות, ביוגרפיות על היטלר, שכל אחת מהם מראה עד כמה האיש היה אפס בריבוע. חסר השכלה, חסר ידע, חסר ניסיון בתולדות האנושות, לא הדבר כזה. עוד בעם התרבותי והמשכיל ביותר בתולדות ההיסטוריה. היטלר היה מובטל. שחל קצבת אבטלה, חסר ייחוס, חסר ידע בכל תחום שהוא. בגרמניה מי שלא היה דוקטור חבל עליו. המשכורת הראשונה שהוא קיבל הייתה ראש ממשלת גרמניה. איפה נשמע דבר כזה בפוליטיקה? אתה מתחיל חבר עירייה, סגן ראש העיר, ראש העיר, חבר כנסת, יושב ראש ועדה, סגן שר, מתקדם. הוא לא. מהשפוט ירים אביון. זה לא דבר טבעי. זה היה איתות. כאן, יש לי את זה בבית. העיתון של האנשים החכמים, ואתם מבינים למי אני מתכוון, כותב במאמר מערכת אז, ינואר 33, היטלר שנהיה ראש ממשלה זה לא היטלר של מנקף. זהו, הוא כתב לעשות רושם על האנשים לקבל קולות של האנטישמים.
עכשיו הוא יהיה אדם תרבותי, סולידי, נשכח מהכל, לא יעשה צרות ליהודים. נו, כמו יתר הנבואות של החכמים האלה, גם זאת התקיימה.